שלום, אנחנו נדגים לכם עכשיו איך המכונת כביסה, אפשר להפעיל אותה, מכונת כביסה הגה דגם 62810, להפעיל אותה באופן ישיר, לתת לו זרם חשמלי ולהפעיל את המנוע עם הגלגל. תכף נראה את זה, איך זה עובד. אנחנו מחברים את זה עכשיו לחשמל. הנה הוא מגיע, איפה החשמל? הנה פה. הנה החשמל, הנה. תקשיב. המכונה עובדת עם הרישה. המכונה מרגישה. זה אומר שהגלגל, הגלגלים לא טובים במכונה. צריכים לפרק את המכונה. במקרה הזה המכונה הזאת היא יצור ואי אפשר לפרק אותו בשתיים. הנה זה מבט מהצד של הגלגל שעובד עם המנוע. זהו, משתמע מאביב חלפים. תודה ולהתראות.